קומפיות. שלום, בוקר טוב, אני עירית קליינר-פז ואיתי דוקטור טולי פלינט, ואנחנו נדבר היום בקצרה על החיבור מחדש של אנשים שנעדרו, אם זה בגלל מילואים או שירות בבית חולים או התנדבויות, היעדרויות על רקע מלחמה שמתרחשת עכשיו באוקטובר 23, ובעיקר ננסה לתת כלים לבני זוג איך להתחבר מחדש בצורה הטובה ביותר שאפשר. בוקר טוב, אני חושב דווקא בדיוק אני מסתכל מהחלון והשבת היא שבת קפואה וסוערת, ואני חושב כמה זה חשוב עכשיו. מזג האוויר עוזר לנו להבין את הפער בין שם וכאן, בין המלחמה או המקום שבחוץ לבין הבפנים שאליו כולם מתגעגעים. זה ככה נשמע לי, אולי מזג האוויר תומך במצגת הזו, בדבר הזה. כן, בפערים. אנחנו נדבר על הפערים בין זה שמגיע הביתה וזאת שנמצאת בבית, ועל רקע התמונה הזאת שהיא פסיפס של מסעות אודיסאוס, שהיה אחד מהמפורסמים במיתולוגיה שחזר הביתה, והחזרה שלו לא הייתה פשוטה. מי שלא יודע, הוא חזר אחרי הרבה שנות מסע, והיחיד שזיהה אותו היה הכלב הזקן שלו. אז על רקע התמונה היפה הזאת אנחנו רוצים לדבר על 3 ממדים שיש במצב הזה של האדם שפוגש את בת או בן זוגו או בני משפחתו. יש מימד גופני, יש מימד נפשי, ויש את המוח, קראנו לזה, שהכוונה היא למחשבות, לציפיות, לכל החלק היותר מפותח שלנו שיודע לתכלל ולנהל את המצב. ומה שהיינו רוצים זה שבעצם, מה שכולנו היינו רוצים, זה שהמוח, ובעיקר המערכת החושבת, הקורטקס, היא זאת שתיקח אחריות על המפגש. כי בגלל שהמפגש הזה עתיר רגשות ותחושות וציפיות ותקוות, כולנו ראינו את הסרטונים האלה של החיילים שחוזרים הביתה, אפילו זה היה בחדשות אתמול, ככה זה פתח את מהדורת החדשות. החיילים שחוזרים הביתה וקופצים עליהם והם נהנים והם עוד עם הנשק ועם התיק ועוד זה, ותמיד באה השאלה ומה אחר כך? מה יקרה אחר כך? כמה זמן ייקח עד שהם ילכו להתקלח, עד שהם יחזרו לרצף שנקטע? הרי היה איזה רצף של שהות בבית, נקטע בעקבות הלחימה או ההתנדבות, ועכשיו הם צריכים לחזור ולהתחבר לאותו רצף, וזה תמיד התקווה לחזור לאותו רצף, וזה לא אותו רצף. זה לא אותו מקום. הבית זז ואנחנו זזנו. זה לא אותו בית שהיה לפני שיצאנו להיעדרות שלנו, וזה גם לא אותו בית שדמיינו שיהיה. בסרטונים שמראים על הזוג שנפגש, או הבחור שמפתיע את אמא שלו, תמיד הבית מסודר, יש עוגה חמה וטריה על השולחן, וזה מה שנקרא wishful thinking. אז נתחיל קצת עם החלק הפיזיולוגי. כן. אז באמת, השקופית ככה שאנחנו משתפים, מראה את המוח, את גזע המוח שיש לכולנו ככה בחיבור בין עמוד השדרה אל הראש, את מה שיש בתוך המוח שהוא מערכת רגשית ומערכת חושבת. באדום זה גזע המוח, בכחול זה מערכת הרגשית, ובירוק זה מערכת החושבת. בגדול גזע המוח עבד אצל הלוחמים והלוחמות ואצל המתנדבות והמתנדבים מאוד מאוד חזק, כי זו ההישרדות. והשאלה הקבועה של גזע המוח כלפי עצמו וכלפי הסביבה, זה האם אני בטוח פה? ככה, האם בטוח פה? האם בטוח פה? וחלק מביטחון זה לחזור לאותו מקום שהיה. זאת אומרת, עזבתי את הבית עם נקודה מסוימת, הרי רבים עזבו את הבית בשבת. עזבתי את הבית ממש לפני הג'חנון של הבוקר. משהו במוח מצפה שכמו בספר ארץ ירצורי הפרא, וארוחת הערב עוד הייתה חמה וחיכתה לו על השולחן, משהו במוח עוד מצפה שעוד יהיה שם. אפילו היה בתיאורים בעיתון מישהו שעזב כוס תה ויצא להפלגה, וחזר וכוס התה חיכתה לו. וכמה זה היה חשוב לו. היא הייתה קרה כבר אחרי הרבה זמן. אז במובן הזה, האם בטוח פה חלק מהביטחון זה הניסיון שלנו מהעבר וגם תחושת ביטחון.
אני נמצא בביטחון. אם יש תשובה חיובית להאם אני בטוח פה, ואני בטוח פה, אז באה השאלה, האם אני אהוב? איך הגיבו אליי? וזה ככה מאוד מאוד מאוד, מאוד, מאוד מיידי, מאוד חלקיקי שנייה. האם כשנכנסתי הביתה, הכלב של אודיסאוס רץ אליי, או שהוא נבח עליי, כי אני באתי עם ריח אחר מהמלחמה, והוא לא מזהה. או האם הילד שעזבתי נניח בגיל 2, ועכשיו עברו חודשיים, ובשביל ילד בן 2, חודשיים זה המון זמן, האם הוא רואה אותי, האם הוא מזהה אותי, חזרתי עם זקן, חזרתי, כל מיני דברים כאלה, של צריך לדעת, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו באים למקום אהוב, ושאנחנו גם אוהבים בו, אהוב ושאנחנו אוהבים בו, וכשיש תשובה שלילית לזה, לחכות רגע. כי כן, יש כאן אהבה, יש כאן גם הפתעה. כמו בשיר, תן לי דקה להתרגל אליך שוב, תני לי דקה להתרגל אליך שוב, יש כאן אהבה והפתעה, וברגע שיש כאן תשובה חיובית, המוח יכול ללמוד שהגעתי למקום שאני בטוב בו ואני יכול להמשיך הלאה. אם התשובה היא שלילית, אני לא בטוח ואני לא אהוב, או אני לא בטוחה ולא אהובה, המוח לומד, יש כאן בעיה, ומיד הלאה הוא מגיע לאיזו סיטואציה של קושי. אז במובן הזה, אני רוצה ככה שתקחי אלייך, כן. עירית, אנחנו אני מציעים את רוצה הרמזור. שנרחיב קצת על הקשיים בעצם. כי תיארת את המצב האידיאלי, אני מגיע למקום שעזבתי, ומגלה שהכוס תה עדיין מחכה לי. זו הפנטזיה, וזה מה שקורה בעולם תקין. בשגרה אנחנו יוצאים לעבודה או ללימודים, חוזרים, והכל פחות או יותר אותו דבר. אנחנו אותו דבר, הסביבה. אבל כרגע אנחנו רואים מפגשים מחודשים שיש בהם הרבה שבר. אם זה בגלל המצב הפיזיולוגי הראשוני שאדם בא. מי שבא מחודש של התנדבות במלונות או בבתי חולים ונתקל באירועים מאוד מאוד קשים, בסבל בלתי ישוער, או בטח ובטח מי שבא מהקרבות בעזה או בצפון, זה אנשים שבאים במצב פיזיולוגי של סטרס מאוד גבוה, נכון? מה הדבר שמפריע לי בעצם להגיע אוהבת, אהובה וכל מה שתיארת? זה הדבר שסחבתי איתי במשך השבועיים, חודש, חודשיים שקדמו למפגש. וגם מי שנשאר בבית, אנשים ונשים בעיקר, שנשארות עם העורף, סוחבות עומס נפשי ופיזי מאוד מאוד קשה. דאגות ודאגה. כלכליות, ודאגות למי שנמצא בחזית, ועצב, וכעס, וכל המטענים הפוליטיים שאנחנו חלקנו גם סוחבים מהשנה הקודמת. שמייצרים הרבה נטל של כעס ועצבים, תחושה שהכל מתערער. ועם המטען הזה אנחנו באים מול הציפייה החמודה הזאת שמישהו יקפוץ עלינו עם עוגה מהתנור. ואם אז היינו מכונית, כל מה שהיה צריך לעשות זה להרפות מדוושת הגז. הטורים היו יורדים, אבל אנחנו לא מכונית. אנחנו באים בטורים גבוהים מאוד של דברים שקרו, שנשארים, אנחנו מצפים שמישהו אולי ייקח את זה, ודוושת הגז זה בדיוק מה שאנחנו מציעים. זאת אומרת, במודל שככה עירית תכף תציגי, הרמזור הזה, כדי לעצור ברמזור צריך להרפות מדוושת הגז. אחרת, באמת, אני חושב על ההסבר הוותיק של מהי חרדה. חרדה היא שאני נשאר גם עם הגז וגם עם הברקס. אבל רכב בטורים מאוד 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 גבוהים מיותרים, ולא זז קדימה. ובמובן הזה, אנחנו לא מכונית, אנחנו צריכים למצוא דרך להרפות מדוושת הגז בצורה נכונה, ולהגיע ככה אני חושב שזה השקף הקודם, להגיע ככה לאיזה רגע של רמזור. אז בואו נהיה ככה יותר מפורטים לגבי העצה שלנו לאנשים שהם לא יכולים כרגע לפנות לייעוץ מקצועי או לא זקוקים לו, בלי טיפול, עשה זאת בעצמך, איך להתחבר נכון לבת זוג, להורים, לילדים, שכל אחד בילה זמן ממושך ובעיקר בסיטואציות מאוד מאוד מלחיצות, מפחידות וקשות. אגב, אני רוצה להציע, עירית, הרבה אנשים יתחילו להשתחרר ממילואים, אינשאללה בקרוב, ויחזרו גם למקום העבודה. גם בחזרה למקום העבודה, למפגש עם הבוס או הבוסית או המנהלים או הקולגות, גם שם זה בדיוק אותו דבר. להם יש ציפייה, לי יש ציפייה,
וזה יכול לגרום לקשיים מאוד מאוד גדולים. אחת הדוגמאות הכי קיצוניות ששמעתי עליהן בעיתון, זה על מישהו מהחטופים שחזרו, וכמה ימים אחרי זה מתקשרים אליו לעבודה, יאללה חביבי בוא לעבודה, ואיפה הם נכון. ואיפה הוא ומה לא ולעבודה, הבן אדם עוד צריך לעשות תהליכי שיקום והחלמה, ולא בטוח שהעבודה הזאת תוכל להימשך. אז נכון. שוב, יש פערים מאוד גדולים שצריך קודם כל להיות מודעים אליהם. לא כל פער ניתן לגשר, אבל המודעות היא חצי מהפתרון, אם לא יותר. אז זה באמת המודל שבנינו ככה בקצרה, מתחיל מעצירה, מתחיל מהאדום. קודם כל, תעצור. אפילו פיזית, מישהו שבא עכשיו משירות מאוד מאוד קשה, הוא סביר שהוא בא עם טלטלות, תעצור רגע, שב רגע על הספסל ליד הבית, שבי רגע באוטו ותקשיבו מה קורה בגוף, מה קורה ברגש, תנסו אולי קצת להוריד טורים, להוריד את הרגל מהגז, האם אני עם סימפטומים של טראומה, של דחק, כמו רעידות, אתה יכול להגיד ככה קצת איך נראה מצב אם של אני טראומה? בקוצר נשימה, ברעידות, בלחץ, אבל עוד לפני הסימפטומים של הטראומה, המעבר הזה בין קצב אחד לקצב שני הוא אפשרי ובלתי נסבל באותה מידה. זאת כן. אומרת, במובן הזה יש איזה רצון להמשיך את הקצב. הרבה אנשים אמרו לי בסוף לחימה, חסר לי משהו. חסר לי משהו כי הגוף התרגל לאיזה משהו. עכשיו, עוד יותר אני אומר, גם אם מישהו ששומע אותנו כאן, מפקדים או מנהלים של אנשים שהתנדבו, צריך לעזור לאנשים לעשות את זה אפילו בצורה יזומה, להגיד, אני משחרר מילואימניק הביתה, קח עכשיו איזה שעה כאן, שדבר עם מישהו, קח איזה זמן. יש איזה לחץ לחזור מהר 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 הביתה, תחזור הביתה, אבל קצת תחזור הביתה ביחד עם עצמך. כי אם אתה רק הגוף שלך ירוץ הביתה, אז הנפש עוד תישאר במלחמה. כן. אני תעצור שמחתי ותישאר. לשמוע שיש יחידות בצבא שעושות את זה באופן יזום, ונותנות איזה יום אפילו לחיילים, נכון, בין הלחימה והחזרה הביתה. קראנו לזה דקומפרסיה, השוואת לחצים. נכון. ושוב צריך להדגיש, זה בגוף, זה לא רק המחשבות והרגשות. ואם אנחנו קולטים שזה בגוף, אנחנו אולי נמצא את הדברים שעושים לנו טוב. לעשות הליכה, לשתות משהו, לדבר בטלפון, לשמוע ונדע גם מוזיקה. מה לבקש. נדע גם להגיד, אני מגיע, אני חושב רגע על מה שאני לפעמים עושה, אני מגיע מיום ארוך בדרום, אני מזיע ומסריח מעבודה הזה, אני מבקש שידליקו לי את הדוד חימום. Mm, אני מודיע ככה בקבוצת וואטסאפ המשפחתית, כי אני מקשיב, אני אומר, וואו, הדבר הראשון שאני ארצה זה להתקלח. mm. הדבר הראשון שאני ארצה זה... אם אני עוצר ומקשיב, אני אומר, רגע, אני רעב. רגע, אני רוצה להתקלח. אני אז רוצה... זה באמת אומנות, זה נראה פשוט, אבל מה שטולי עושה, אני רואה הרבה בקליניקה אצל זוגות, זה אחד הדברים שהכי חסרים. לעצור, להבין מה הכי חסר לי, ולתקשר את זה. הרבה פעמים המריבות הכי קשות קורות כי אנחנו מדלגים על מה חסר לי, אנחנו חווים מצוקה גדולה, ואז זה יוצא הרבה פעמים בצורה של בליימינג, של האשמה. את לא עוזרת לי, אתה לא עוזר לי, אתה לא מבין אותי, אתה לא קשוב אליי, אבל כל זה היה יכול להימנע אם אני הייתי מארגנת לעצמי את הסביבה הנדרשת. לא תמיד זה אפשרי, להדליק כן, את הגדוד זה קל, אבל מה עם כן. הפנטזיה שלי זה שכולם יהיו פנויים וישבו ויקשיבו לסיפורים שלי. זה כבר נוגע לשלבים הבאים של המודל, איך לתאם בין מה שבתוכי ובין מה שהמציאות. אני אז חושב שזה אחרי, גם קשור זה קשור למצב הזה שאנחנו במצבים מאוד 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 ראשוניים, בסיסיים, פיזיים, ומה ילדים רוצים? ילדים רוצים שההורה ינחש את הצורך שלהם לפני. גם כן, אנחנו כבני זוג, הדבר שהכי היינו רוצים זה שבן הזוג ייכנס הביתה, או אנחנו נבוא הביתה, יסתכלו עלינו ומיד ידעו מה אנחנו צריכים. כן. זה בדרך כלל לא לא ידעו. יאומן, הם לא יודעים, זה פשוט, אני לא כן, מבינה. אל תחכו שינחשו אתכם, כי גם אתם לא תמיד יודעים. לכן העצירה הזאת היא כל כך חשובה. לא תמיד אנחנו יודעים. נדמה לנו נכון, שאנחנו יודעים, כי יש לנו כל מיני סרטונים שראינו בטיק טוק על איך זה להיפגש. אבל יכול להיות שאם נקשיב טוב טוב לעצמנו, מה שאנחנו צריכים זה שקט. דקה להיות לבד בחדר, או מקלחת, או לדבר עם אימא, או כל מיני דברים שאנחנו נגלה אותם רק מתוך התבוננות, מיינדפולנס, הקשבה פנימית. אז זה השלב הראשון.
תזהי איפה אתם נמצאים בגוף, בנפש, במחשבות, בציפיות, והשלב הבא בעצם נובע מתוכו, תנסי לנהל את המשא ומתן לפני שאת פוגשת את המשפחה. תנסי לבדוק, הרי את יכולה לדמיין מה את רוצה ואיפה הוא נמצא, ואיפה הילדים, או אם אני בחורה צעירה שחוזרת משירות מילואים ובאה לבית ההורים, תנסי לדמיין האם ההורים פנויים, או אולי הם בחרדות כאלה גדולות, אולי הם במצבים שלא בדיוק מתאימים, אולי הם בכלל לא נמצאים. נכון. לעשות איזו התאמה בדמיון בין איפה אני ומה אני רוצה וצריכה והמצב שלי, גם מה יש לי לתת, כי אם אני חוזרת עכשיו ויש לי 4 ילדים וחזרתי משירות קשה באיזה בית חולים, יכול להיות שאני צריכה להיזכר ששם מחכים לי 4 פיות רעבים לאמא, ואף אחד לא אכפת לו מה אני צריכה. גם את זה ואולי את יודעת, עדיף את נותנת להתכונן את לזה. האור, את נותנת את האור, אני אביא רגע את הצל, גם מה אני ממש רוצה שלא יקרה. אני לא רוצה או רוצה להיכנס הביתה ולגלות שיש וגם, בלגן, שהילדים לא אכלו, כן, שכועסים עליי, שחושבים שאני לקחתי לעצמי את הפריבילגיה לנסוע לשבועיים לאילת, לעזור לאנשים, והם כן, סוחבים. כן, כן. כן, כן. אני רואה אני הרבה חושב, זוגות שכל אחד מרגיש הכי מסכן וקורבן בעולם, ושניהם צודקים. הם באמת עברו גיהנום, ואז מתחילה תחרות מי יותר נכון, מסכן. מזה מאוד כדאי להימנע. אז זוגיות טובה היא זוגיות שבה שני בני הזוג מחזיקים בראש את שנינו. אני לא מבטלת את הצרכים שלי או את המצוקה שלי, אבל אני גם זוכרת שיש שם בן אדם בצד השני, וגם הוא עולם ומלואו. אני לא יודעת בדיוק מה עבר עליו, אני לא יודעת באיזה רגע אני תופסת אותו. תעשו קצת חזרה גנרלית בדמיון, וזה עובר לשלב השלישי, שבו כבר נפגשים, יש mhm, אור ירוק, הדלת נפתחת, ואז מה קורה? נכון. מה שקורה זה באמת ששתי מערכות העצבים שדיברנו עליהן קודם, של האם אני בטוח, האם אני אהוב ומה אני לומד פה, שתיהן נכנסות לפעולה מיידית. נפתחת הדלת ושני הצדדים, והילדים והכלבה או הכלב, וגם החתולים שואלים, רגע, האם אני בטוח? מי נכנס הביתה? מי זה שנכנס הביתה? נכנס דוב זועם מהמלחמה או נכנס אייל כזה שרוצה חיבוק וליטוף, נכנסה איזה מישהי סוערת וכולה מלאה בזה, או נכנסה מישהי שעכשיו עשתה לעצמה את העבודה רגע, הורידה שנייה, השאירה את בית החולים, את ההתנדבות, את הדברים בחוץ, ועכשיו היא מוכנה אוי איזה יופי שאני כאן, איזה כיף, איזה ריח נעים יש בבית, או איזה... מי נכנס הביתה? האם בטוח שהוא נכנס, והאם אני בטוח עכשיו, האם אני אהוב, האם אני זה, מה אני לומד בשניות, זה שניות, שניות, שניות. ואם תהיה הכנה, אפילו הכנה כזאת טלפונית של אני בדרך, אני זה, ואני אגלה שלאן אני בא, כבר תהיה איזו התארגנות פנימית. שמעתי ככה מאז שהתחלנו לעסוק בנושא סיפורים מעניינים על המפגש עם בעלי חיים, הזכרת כלבים וחתולים. זה רק נכון. מראה כמה העניין הזה של הקרע ברצף, של ה-attachment, של הקשר, והניסיון לחבר מחדש, כמה הוא מורכב ברמה הכי בסיסית. אנשים סיפרו לי על מישהו שהשאיר את החתולים עם איזה ידידה ששמרה עליהם, וכשהוא חזר מהקרב, החתולים לא הסתכלו לכיוון שלו. הם לא רצו להתקרב אליו, והם לא הסכימו שיגע בהם. וסיפור אחר על חתולה שכשהבעלים של הבחורה חזרה מהמילואים, אז החתולה עשתה את הצרכים שלה בכל הבית, להפגין את מורת רוחה. אז אנחנו סימנה מדברים פה על מחדש? משהו ממש חייתי, קדמוני, שלא פשוט לנו להתחבר למישהו שהכרנו, ועכשיו הוא בגד בנו, וברמה הכי לא מודעת, אנחנו חווים אותו כמקום לא בטוח. מעצם זה נכון. שנעדרנו אחד מהחיים של השני. אז וזה אנחנו, קשור, כן, זה אני רק... קשור גם לשאלה מה לשמוע ואיך לשמוע. זאת אומרת, כי יש איזה, טוב, אז בוא תספר, ומה לספר, ואיך לספר, והרבה פעמים ככה, אמרת לי את זה עירית גם באמת, כשדיברנו בשיחה המקדימה, צריך לזכור שמה שחשוב זה לא מה שקרה, אלא מה שקורה לי כרגע. מה נכון. שקורה לי כרגע, אני עכשיו עצוב על מה שהיה שם, וזה לא כך משנה מה היה בדיוק. אני עכשיו מתרגש, אני רוצה לספר על רגע טוב, אני רוצה לספר על רגע מרגש, אני רוצה לספר על איזה נס. זאת אומרת, מה אני רוצה עכשיו
ולא, אתם לא עיתונאים שבאים מהחזית עכשיו וצריכים לדווח על הקרבות. והפרטים של מה קרה ומי קפץ ומה עשה וזה, הם חשובים אולי לאחר כך. הם פחות חשובים עכשיו, ומה קורה לי עכשיו? עכשיו אני מתרגש לראות אותך או אותך או אתכם. הנושא הזה הוא רלוונטי במיוחד, כי יש עכשיו הרבה אנשים שנפגשים, ויש להם בתוכם סיפורים שהם לא יכולים לספר, שאסור להם לספר, או מסיבות מודיעיניות, או מסיבות שזה פשוט מזעזע מדי, והם לא רוצים כן, להכביד על האחר עם הסיפורים, עם מה שהם ראו, אם הם אנשי זק"א למשל, ועבדו בזיהוי גופות, או אנשים שהיו באזור המסיבה ברעים, וכשאני לא יכולה לספר זה יוצר קיר, זה יוצר ריחוק ביני ובין בן הזוג. אז הפתרון שממליצים כל המומחים הוא באמת לא לספר את התוכן, אלא למשל לדבר על למה אני לא יכולה לספר. זה מספיק בשביל ליצור חיבור. אני לא יכולה לספר לך כי אני לא רוצה להכאיב לך, אני לא רוצה שתהיה לך טראומה, אני לא רוצה שהילדים ישמעו, אבל תאמין לי, עברתי דברים ממש קשים, אני רק צריכה עכשיו חיבוק או כוס תה. ההתעסקות בלמה אני לא מספרת היא מספיקה ולא צריך את כל הפרטים שמסיבות כלשהם לא נכון נכון. לספר אותם. אז אנחנו פוגשים את בני משפחתנו או מקום העבודה או חברים, כשאנחנו באים עם המטען הזה הכבד, אחרי שניסינו קצת להשתהות, להבין מה קורה ולהוריד אותו, ועכשיו אנחנו עוסקים באיזושהי בדיקה זהירה בסנכרון של הציפיות. מה קורה איתך, מה קורה איתי, מה אפשר לעשות, מה מתאים לעשות, מה אתה צריך, מה אני צריכה. זה יכול להיות עניין של רגע, זה לא באמת סימפוזיון. זה רק איזושהי תשומת לב והבנה ששום דבר לא מובן מאליו לגבי מה שקורה איתנו עכשיו, ומה הכי דחוף ומה אפשרי. כן. וכשכבר נפגשים, אז יש לנו, אני רוצה להציע, זה בא מהעולם של תקשורת מקרבת, תקשורת הדדית, תקשורת לא אלימה, יש לזה כמה וכמה שמות, את ארבעת הכיסאות. ברגע שאני מרגיש, כשנכנסתי הביתה, שאני מרגיש שמי שמולי אשמה או אשם, אני יודע שאני טועה. אני יודע שאני טועה, גם אם זו חוויה שהיא באמת באמת נורא נורא חזקה, אני יודע שאני טועה כי זה לא יעזור לקשר. אם אני מתחיל להאשים, זה לא יעזור לקשר. גם אם אני מאשים את עצמי. הייתי צריך לדעת, עליתי הביתה והייתי צריך לדעת שהבית יהיה מבולגן והילדים יהיו רעבים, והייתי צריכה לדעת שאני אגיע הביתה ואתה רק תרצה, לא יודע, סקס פתאום, כשעוד לפני שהתקלחתי, הייתי צריכה לדעת, אז לא האשמה החיצונית ולא האשמה הפנימית עוזרות לנו לקשר. אני חושב שהדבר הבא זה באמת, ראיתי את בן או בת הזוג עושים משהו שלא נעים לי, אז אני רוצה להיות סקרן למה עשית את מה שעשית, ושוב, לא בהאשמה, אלא באמת לנסות להבין למה עשית את מה שעשית, למה זה קרה, למה הילדים לא אכלו, או למה זה, או למה זה, או למה שינית את התמונה, או למה התה לא מחכה לי על השולחן, או מחכה לך. ופה צריך להיזהר, כי למה היא מילה שמיד מתקשרת לנו בלא מודע שלנו עם נזיפה, כמו נכון. למה לא סידרת את החדר שאימהות אומרות לילדות. אז אתה יכול להגיד מה שקודם סיפרת לי על ההבדל בין תלונה כן, ההבדל בין תלונה לשאלה היא שבתלונה אנחנו מנסים לגרום לאחר לפעול. בעצם לגרום לאחר, מניפולציה. זה בעצם זה, ניסיון. יש שם איזה משהו של הפעלה. אז אני חושב שאני ככה חושב, במקום השאלה למה, מה קרה ש? מה קרה שזה מה שקרה? מה התרחש לפני שגרם לזה? מה קרה שאתה אומר את זה עכשיו? מה קרה שהדבר הזה קרה? והשאלה הרביעית היא הכי חשובה, הקורסה הרביעית זה, על אף מה שקרה ועל אף מה שקורה, מה יחזק את הקשר שלנו? מה אני צריכה עכשיו ואני יכולה להגיד, מה אתה צריך עכשיו ואתה יכול להגיד, מה אפשר לתת, מה אפשר לקבל, שיחבר את זה, יחבר מחדש את הפאזל הזה, את הרצף, יבנה את הרצף הזה שנקטע ב7 לאוקטובר בכל כך הרבה דרכים. ושוב אני חוזרת להתחלה של הרמזור, בשביל לעשות את זה אני צריכה להיות במודעות למה קורה לי בגוף. אם אני מעוצבנת נורא על זה שחזרתי משבוע של התנדבות הירואית והבית בלגן והילדים לא עשו שיעורים, תעצרי, תגידי לעצמך, תעצרי, תנשמי, תורידי, הכעס הזה הוא לא רלוונטי.
היה פה מישהו שאני לא יודעת מה עבר עליו, אני לא יודעת עם מה כן. הוא מתמודד. אני יכולה להיות סקרנית, ואם זה לא אפשרי, אז אפשר אחר כך לברר מה קרה פה. למה הבית נראה כמו סדום ועמורה? זה לא נכון. הזמן להתחיל עם האשמות ותלונות, כי זה אומר שבאתי עם ציפיות לא ריאליות. אם המציאות לא מתאימה לציפיות שלי, בדרך כלל הבעיה היא בציפיות, לא במציאות. זה אני אומרת נכון. בכלל על יחסים זוגיים. וצריך לזכור שכל זוג הוא לא חלק, יש לו את כל המטענים מקודם. יכול להיות שהכעס הזה הוא דוגר על שנים קודמות. אז גם לזה כדאי וההיסטוריה, להיות מודעים. אנחנו לא נפגשים רק אחרי שבועיים של קרבות או התנדבויות, אלא אחרי שנים של מטענים בינינו. אז זה לא וההיסטוריה הזמן שככה להתחיל מובילה להעלות אותנו אותו. לזה. ההיסטוריה שמובילה אותנו לשקופית הבאה, בדיוק הסטורי. מה, כן. מה הסיפור המשותף שלנו, ובעצם אני חושב שככה בנינו את השקופית הזאת ברגע האחרון, כי רצינו לתת עוד כלי. השאלה הזאת היא של מי היינו כזוג לפני שהתנתקנו ונקטע הרצף, מי אנחנו עכשיו, מה נשאר מקודם ומה חדש. ואני חושב שהשאלה שעוזרת לי זה איזה חוויה משותפת מהעבר שלנו עוזרת לנו עכשיו. כי אני רואה בקליניקה שזוגות שעברו משברים בעבר מתגברים הרבה יותר טוב על המשבר הספציפי הנוכחי. יש להם כבר איזושהי ידיעה, שמעתי פעם את הנתון הזה, שדווקא לב צעיר הוא יותר רגיש לדום לב מאשר לב מבוגר. כי הלב הצעיר עוד לא עבר כל מיני, זה עוד אין לו כל מיני שיטות להסתדר עם דברים. והלב המבוגר יש לו כבר מעקפים ודברים וכבר כל מיני דברים נוספים. אז איזה חוויית עבר יש לזוג? משבר עבר שלא יודע, היא כן. לא ענית לי בזמן, כן ענית לי בזמן, לא יודע, משברי עבר זוגיים נורמטיביים, נורמליים לחלוטין, או חוויות טובות מהעבר. טיילנו ביחד ועלינו את ההר ההוא, ופגשנו את המלצר הזה, ורבנו במלון ההוא, ובכל זאת המשכנו את הטיול, והיה כיף. איזה חוויית עבר עוזרת אז לנו אפשר עכשיו? להגיד, הרבה אנשים מבקשים כלים. אז נכון, אפשר להגיד לאנשים, הכלים אצלכם, לכם יש את ארגז הכלים והוא קשור בחוויות העבר, איך התמודדתם בלידה, איך התמודדתם בשעת מחלה או כשאחד ההורים היה בקושי, שמה אתם יכולים למצוא את הכוחות שלכם. אוקיי, אנחנו נזכרים, הוא יותר טוב בתכנון והיא טובה בביצוע, או היא יותר טובה בענייני הכספים והתארגנות מחדש עם משבר כלכלי, והוא יודע להרגיע ולתת חום. תזכרו את החוזקות שלכם, תזכרו מה שעבד אז, די סביר שזה גם מה שיעבוד עכשיו. איך נכון. להרגיע, איך להחזיר את היציבות, איך לתפקד ולשרוד את התקופה וגם מאוד מאוד. בזוגות צעירים יותר. הייתה תקופת מבחנים, מה עשינו? איך התמודדנו עם זה שבתקופת המבחנים היא הייתה צריכה, או הוא היה צריך שבוע לא להיפגש, רק ללמוד למבחן הספציפי ההוא, אני חושב על מבחני לשכה וכל מיני דברים כאלה, או בוסים בעבודה. מה עשינו בעבר שלימד שעבד. אותנו שאנחנו יכולים להתגבר על המכשולים כרגע? כן. כי הכלים הם לא משהו מסתורי שנמצא באיזה ספר, הכלים זה החוסן שלנו, זה המשפט האחרון פה בשקף. מה זה נכון. חוסן? שהמרכיבים של החוסן זה באמת תחושת מיומנות, שאני יודע, נניח בהקשר שלנו, אני יודע איך להתחבר. אני יודע איך להתחבר לבת הזוג שלי, אני יודעת איך להתחבר לבן הזוג שלי, או בכל הרכב משפחתי אחר, או לבוס לעבודה, או לכל הדברים האלה. אני שייך לכאן, תחושה של שייכות, זה באמת השלט של המשפחה שלי על הבית, זה לא שלט אחר. זה, אתה יודע, במלונות, בחלק מהמקומות, היה נורא יפה שהם שמו משפחת זה, משפחת זה. אז זה לא חדר אנונימי במלון. זה בית עכשיו. זה הבית הספציפי עכשיו, ואמון באחר שהוא באמת רוצה להתחבר אלינו. באמון זה זה האזור הפרטי זוגי. השברירי, כי הוא הרבה פעמים פגיע עוד מהעבר, עוד מהילדות שלנו. אם אני נכון, חווה עכשיו את זה שהבן זוג שלי במילואים בתור איזה נטישה, וזה מציף אצלי כל מיני פצעים מהעבר שהרגשתי בודדה או נטושה, פה צריך הרבה הרבה מודעות להפריד את העבר מההווה.
לא, אף אחד לא נטש אותי, אנחנו נפרדנו בגלל אירועים חיצוניים ואנחנו נתחבר. האמון בעצמי, האמון במשפחה, האמון בכוחות שלנו הוא דבר מאוד חשוב, ואפשר בעזרת השכל והעובדות לגייס אותו כל פעם מחדש, לא לתת לזה להתרסק. כן. ונסיים בנושא של האינטימיות, שהוא חלק חשוב מיחסים זוגיים, איך משיבים אינטימיות ומיניות ומגע כשבאים מעולמות כל כך שונים של סבל, קור, גשם, פחד, טראומה ומלחמה. אז קודם כל ברמה הפיזיולוגית, בדרך כלל רוב האנשים זקוקים לרוגע וביטחון כדי להתחבר למיניות שלהם. אני אומרת רוב כי זה לא תמיד, יש אנשים שדווקא סערת המתח והקרב מלהיטה אותם. אבל קחו בחשבון שלפחות אולי אחד מכם או אחת מכם כן צריכה להרגיש בחזרה את המוכרות, את הרוגע והביטחון, ולכן זה לא בדרך כלל הדבר הראשון שאפשר לבני זוג. אבל בעיקר צריך לבדוק מה האפשרי, ואולי לא לוותר על מגע, אם זה חום, חיבוק, מסאז', ליטוף בראש, אבל גם שם להיות בשיתוף ותיאום של ציפיות. מה אפשרי לנו? אולי אחר כך, אולי כשהילדים ילכו לישון. ושוב, זה לא צריך להיות בהרבה מילים, אפשר לשים לב. מספיק בין בני זוג לראות את האחר ולדעת אם הוא במוד לקרבה ואינטימיות, לא להיעלב אם בא מישהו ולא התראינו חודשיים ועדיין הוא או היא לא מסוגלים להיפתח. אני חושב רגע על השקופית הראשונה של המצגת, ועל הבדיחה איך קיפודים עושים אהבה. כן, נחזור והתשובה היא לשם. בזהירות. לאט ובזהירות. לאט ובזהירות. זאת אומרת, במובן הזה, השקופית הראשונה הזו של שני הקיפודים החמודים האלה, הם נזהרים שהקוצים יהיו בחוץ והבטן הרכה בפנים. אני חושב שהיא מכילה בתוך זה הכל. זאת אומרת, במובן הזה, אם אני מסכים לעצור לחשוב מה אני צריך, לומר לאחר או לאחרת מה אני צריך או צריכה, ולהסכים לבוא עם הבטן הרכה, עם הצורך, ולהשאיר את הקוצים בחוץ, זה באמת, אני חושב רגע על התמונה, לפחות אנחנו גרים בבניין של כמה קומות, ורואים את נעלי הצבא בחוץ. יש בזה משהו נכון, נעלי הצבא הם בחוץ. בלי הבוץ, בלי הדברים, בלי הזה, הם נמצאות מחוץ לדלת. אבל מה שיש לנו ואין לקיפודים זה את היכולת המופלאה הזאת לדבר, לתקשר, לנסות להבין, להשתמש במיינד שלנו המתוחכם, להבין איפה אני, איפה האחר, איפה הילדים, ולתכלל את זה, כמו שאומרים עכשיו, לתכלל את כן. זה לאיזשהו תהליך של התקרבות שהוא מתחשב בכל הנוכחים, ומייצר בחזרה כל פעם את הביטחון ואת האמון. ואם אני ככה אומר, ה-take home message שלנו, הטיקטוקיות של זה, זה רמזור, תעצור, תעצרי, תבדקי בתוך עצמך. מגיע הצהוב, עוד מעט תהיה ירוק, אז מתכוננים. מה אני צריך, מה אני זה, אני מסתכל ימינה שמאלה, מה קורה כאן. כשכבר מתחילים את הנסיעה והפגישה מגיעה, גם זה לא מיד בטורים גבוהים ב100 קמ"ש, לאט לאט, אפילו אם יש לכם מכונית שהיא מגיעה מ-0 ל-100 ב3 שניות. זה לא הזמן. עכשיו זה לנסוע לאט ולראות את העיקולים בדרך ולצפות את הבעיות קדימה, ולצפות גם להרבה דברים טובים בדרך. כשנוסעים לאט רואים את הפרחים. אז אנחנו נסיים בזה, ונקווה שעזרנו קצת לשמור על שלוותנו וביטחוננו בימים קשים אלה. תודה רבה. תודה. מפסיקה את להתראות. ההקלטות. כן.